אנחנו נמצאים רגעים ספורים לפני הגאולה. לפני גאולת ישראל, וכל אחד ואחד שרוצה שיבוא מלך המשיח. אנחנו 2,000 שנה מחכים לו. זה לא מהיום. 2,000 שנה אנחנו מחכים למלך המשיח. וכשהוא יבוא, זה יהיה הפתעה גדולה לכולם. זה יהיה הפתעה גדולה לכולם, וכולם יגידו, כל אחד יגיד, וואו, למה אני לא מוכן? ועכשיו אני שואל אתכם, אתם מוכנים לגאולה? אם יבוא מלך המשיח ויחס לך יד, אתה מוכן לחוץ לו יד? כי הוא יודע את כל. הוא רואה אותך כמו רנטגן. הוא רואה אותך כמו רנטגן, מוטל לך יד, אומר לך, אחי, אתה בסדר או לא בסדר? אתה מוכן לקראת ביאת גואל צדק? זה כולנו צריכים להגיד, כן, ריבונו של עולם, אני מוכן לקראת ביאת גואל, את בהרני מאמין ב-13 עיקרים, ושבתורתנו הקדושה, שאחד מהם בכל יום מחכה לו שיבוא. בכל יום מחכה לו שיבוא, בכל יום בן אדם צריך לחכות לגאולה שלמה של מלך המשיח לו, שיבוא בעזרת השם במהרה, במהרה, במהרה. אז לכן אני אומר, שגם כשהמצב נהיה קצת קשה, ואנחנו רואים שלכאורה, ויהיה סגר, אומרים, כולם אומרים שיהיה סגר, יהיה סגר, אז יהיה סגר, אז מה? מה אתם מפחדים? מה אתם מפחד? אז יהיה סגר, נשב בבית. יש לנו היום, ברוך השם, מצלמות אינטרנט, שאנחנו יכולים לדבר עם כל, לחזק את כל עם ישראל דרך המצלמת אינטרנט. אז נדבר ונחזק. אז מה קרה? לא קרה כלום. אנחנו לוקחים את זה, מאבדים פרופורציות. אז לא עובדים, אז יש חלט. אז נקבל, תקבלו אבטלה. אז כמה זה אבטלה? 80%? 75%? אז בסדר. אז גם ככה יש פחות הוצאות עכשיו. למה? אין הוצאות, אין קניונים, אין זה, אין מועדונים, אין אוטובוסים, אין שום דבר. לא יוצאים מהבית, פחות בזבוזים. אז הכסף יספיק. לדעתי עוד אפשר לחסוך בתקופה הזאת עכשיו. עם כל החלטים האלה, כל מי שנמצא עכשיו בחלט, חופשה ללא תשלום, יקבל הבטחה ביטוח לאומי. בתקופה, בחודש הקרוב, אני מאמין, עד חודש הכל ייגמר גם. הכל ייגמר. יבוא הקיץ, יבואו כמה ימים חמים, יראה הקורונה את הקיץ, ותלך לעזאזל, רשע מרושע הקורונה הזה.